נפתח במיצג ובהצגת וידאו באמת יוצאת דופן על ידי אחד המומחים, אני לא יודע, אולי הוא יתקן אותי, אבל אחד, באמת הקליברים אומרים ככה בתעשייה, זה כפיר פראבדה, הוא יספר לכם כל מה שאתם רוצים לדעת על וידאו, וידאו באינטרנט, אבל הכל. בואו נקבל את כפיר, בבקשה. כפיר פראבדה, שביקשו ממני לבוא לספר לכם, זה אולי פחות חינוכי ממה שנאמר קודם, ביקשו ממני לבוא לספר לכם מהי ההמצאה בתחום הוידאו באינטרנט, שאם תצליחו להמציא אותה, מהן הבעיות בתחום הוידאו באינטרנט, שאם תצליחו לפתור אותה, אתם תוכלו לקנות לכולם, כל הכיבוד, ועוד. אוקיי? זהו. לא אמרתי איזה עוד. אבל גם אני רוצה להכיר אתכם, כי אף פעם לא רוצה להילחם. אז קודם כל, מי כאן אי פעם ראה קליפ ביוטיוב? היית שואל את השאלות. גילה יש לנו הרצאות לאנשים הרבה יותר מבוגרים, והם לא רואים קליפ ביוטיוב, אני יכול להגיד לזה. מי מכם אי פעם צילם ביוטיוב? אני יכול להצביע, אבל הוא מחזיק את זה. אבל הוא עושה את זה. כמה מכם ערכו וידאו שהם צילמו? וכמה מכם העלו את הוידאו שהם צילמו? אחר כך שוב פעם ליוטיוב. יופי, מגניב. תראו, אתם צריכים להבין משהו שבו מאוד קשה בדרך כלל לתפוס אותו, גם לי, כשאני מדבר עם אנשים מבחוץ. רוב האנשים בגיל שלי, ואני לא כזה זקן, אוקיי? אבל רוב האנשים בגיל, ראית את המפת הזה? רוב האנשים בגיל שלי, האדון הזה כפיר פראבדה לפני 3 או 4 ימים התחתן. מזל טוב! הקיצר, הסיפור הוא מאוד פשוט. תראו, ההורים שלכם, ההורים שלי גם, חלק מהחברים שלי, רגילים למצוא תוכניות מעניינות כי מישהו אחר אמר להם שהתוכניות האלה טובות. המישהו הזה עובד בערוץ טלוויזיה. כשאתם מדליקים טלוויזיה היום, אתם רואים תוכנית טלוויזיה שמישהו החליט, יש תפקיד כזה מאוד חשוב בטלוויזיה שנקרא פרוגרמר. הוא החליט שבשעה 8 בערב, כל מי שיפנים ייכנס לערוץ 2, אלוהים יודע למה הוא בחר דווקא בערוץ הזה, אבל הוא עשה זאת, יראה תוכנית מסוימת, אוקיי? על מה זה מתבסס? מתבסס על זה שלא היה הרבה תוכניות, לא היה הרבה דברים לראות פעם, אוקיי? היו דברים מאוד מאוד בסיסיים, היו כמה חברות שעושות מלא מלא תוכניות, מוכרות אותן לקשת ולרשת ולערוץ 10 של העולם, ושים אותן בטלוויזיה. מה הבעיה? יוטיוב זה בעיה. למה? כי אתם רואים הרבה מאוד תוכן ביוטיוב, נכון? יש... בואי נשאל אתכם שאלה כזאת. מבחינת שעות ביממה, כמה מכם רואים וידאו באינטרנט, לא משנה מאיזה אתר, יותר מאשר רואים טלוויזיה? יפה, כמות העדיין כאן זאת הבעיה הגדולה ביותר בתעשייה היום. אתם, אוקיי? תבינו, זו בעיה ששווה מיליארדי דולרים, אוקיי? אתם רואים יותר וידאו באינטרנט ממה שאתם רואים וידאו בטלוויזיה, תוכניות טלוויזיה. מה זה עוד אומר? שאתם בוחרים לעצמכם מה אתם רוצים לראות, נכון? עכשיו, יש פה כמה חבר'ה שעושים כאילו מבט של כאילו, ברור. זה לא ברור בכלל. זה לא ברור, כי ההורים שלכם, ואנשים בגיל ההורים שלכם שמנהלים את תחנות טלוויזיה, הם לא כאלה. הם לא רגילים לראות ככה תוכן. הם רואים שמישהו בא ומסביר להם שזה טוב וזה רע. זה משעמם וזה לא. יפה. עכשיו, עוד דבר קורה, יש עוד בעיה מאוד מאוד גדולה שקורית היום בתעשייה הזאת. יש קליפ שראו אותו 100,000 איש, אוקיי? הוא קליפ טוב או לא טוב? יש אוטופליי שראו את זה. התשובה היא, תלוי למי. בשביל 100,000 איש האלה שראו את הקליפ הזה, הוא טוב, עובדה שהם ראו אותו. ובשאר האנשים הוא לא כל כך טוב. בטלוויזיה אי אפשר לעשות את זה ככה. חייבים לעשות משהו שלא 100,000 איש ירצו. רוצה שאלה? כן. יכול להיות שמי שראה את הקליפ הזה, מהתחלה הוא אהב את זה ובסוף הוא רואה את זה. נכון, נכון. אז זה מאוד רבה שבילה. צודק, אבל בסופו של דבר, גם אם בוא נגיד הקליפ הזה למאה אלף איש האלה, אפילו רק ל-50,000 איש. היה קליפ סבבה, כולם מתו עליו? הקליפ הזה עדיין בסדר במונחים של יוטיוב, נכון?
מעט מאוד קליפים יש להם מיליוני צפיות ביוטיוב, נכון? בעולם הטלוויזיה, הסיפור הזה לא יכול להצליח. למה? כי הם חייבים לעשות קליפים, שהם קוראים לזה תוכניות, משהו קצת יותר ארוך מקליפ, נכון? שמיליוני אנשים ירצו לראות אותם. כי אם מיליוני אנשים לא יראו אותם, הם לא יוכלו להחזיר לעצמם את ההשפעה על ה... לעשות את התוכן הזה, לעשות את התוכנית טלוויזיה הזאת, אוקיי? בזמן שאתם, רוב האנשים פה שעשו את ה... כל מי שהצביע כאן שעשה וידאו לבד, ערך אותו והעלה אותו לאינטרנט. כמה אנשים עשו את זה עם הוויבקאם שיותר המחשב? פעם אחת, אבל לא ערך. אוקיי, כמה אנשים עשו את זה עם מצלמה שעולה עד 2,000 שקל? זה בערך הרבה מה, יש כאלה שעושים את זה מצלמות שעולות 4,000 שקל. מצלמת סטודיו, מצלמה שיש באולפן טלוויזיה, מתחילה מ-$100,000, המחיר שלה, אוקיי? אבל גם את הדוגמאות האלה שתבינו שבעולם הטלוויזיה חייבים שהתוכן יהיה מאוד מאוד טוב, שיפגע בהרבה מאוד אנשים, אוקיי? ושהרבה מאוד אנשים לא אהבו אותו. כמו נגיד הישרדות, הרבה מאוד אנשים אהבו את הישרדות. אהבו. תגיד לדעה שלי למה, אני חושב שזה בגלל לבוש חלקם של השחקנים, במיוחד הלבוש השחקניות. או המחסור בו. אבל בסופו של דבר הרבה מאוד אנשים ראו את זה, ומי שעשה לתוכנית הזאת הרוויח הרבה כסף. עכשיו אנחנו עומדים לדבר על הבעיה הראשונה, שמי שמכם יצליח לפתור אותה, עומד לפתור בעיה אקוטית ששווה מיליארדי דולרים. והבעיה הזאת, תקשיבו, שימו לב טוב טוב, זה לא חשוב שאתם תתרכזו בנקודה הזאת, אוקיי? יש את הביוטיוב. נכון. ככה תוכל לראות תוכניות מתי שתרצה, ואיך שתרצה. כסף ותמיד שאתה לא אוהב. לא, שנייה. יש חלבים, אנחנו עומדים לדבר עוד רגע. איך קוראים לך? מאור. מאור. תביאו לי, זה בדיוק הבעיה מה שאנחנו עומדים לדבר עליה, אוקיי? ואז גם תוכל לחזור לנקודה הזאת. הקיצר, הבעיה הראשונה, שאם אתם מצליחים לפתור אותה, אתם פתרתם בעיה ששווה מיליארדי דולרים, היא הבעיה הבאה. איך לגרום לכך שכל אחד יקבל, הוידאו הראשון שהוא יראה, הוא הוידאו שבאמת מתאים לו. הוידאו שהוא באמת אוהב. אני לא אמרתי את זה כבר לא קשה. אם אתם מצאתם פתרון, אם אתם מוצאים פתרון לזה, אז א', ספרו אותו לבחור הזה, הוא ירוץ לימים, אני אומר לכסף, תחלו את הפחד הזה, ו... בצורה יותר רצינית, יש הרבה מאוד דרכים לפתור את זה. אחת זה מה שאתם אמרתם כאן, מישהו כאן אמר, חברים שלי יודעים, אתה אמרת את זה? חברים שלי יודעים על זה, אז הם ימליצו לי, אוקיי? זה רעיון מגניב, אבל איך אתה עושה את זה בתור משהו שהוא מתאים למגוון גדול מאוד של סוגי וידאו? שוחד. איך? שוחד? אני רואה שאתה שומע חדשות. יש את העניין שאתה יכול לראות ברופיל של החבר שלך מה הוא ראה, ואז אתה יכול לקרוא את זה גם. נכון, זה דבר אחד, אבל יש לי שאלה אחרת. כולכם בפייסבוק? כן. מי לא בפייסבוק? אל תתביישו, זה בסדר. אוקיי, שימו לב. קודם כל, לא כולם, אפילו של אנשים כמונו, אני, שמי כפיר פראבדה, יש לי 765 חברים בפייסבוק. זה מעט. זה מעט. מאוד. וג'ף קולבר יש 5,000. אני מכיר פנים מול פנים, לפחות 5,000. עכשיו, גם אנחנו נחשבים מהם כל הרשת פנים מול פנים. אתה ספציפית לא. לא ניכנס לך לסוגיה הזאת, אפשר לדבר אחר כך לדבר. אבל בואו נתקשו בנקודה הספציפית. הקטע הזה שאנשים יבואו ויספרו אחד לשני, הדבר הזה קורה היום, אבל קורה היום לא בצורה ממוסדת. אבל לא קורה... חברים, יש לך בדרך כלל שני סוגים שמתעסקים מהווידאו. כאלה שאוהבים בדיוק מה שאתה אוהב, וכאלה שאוהבים מה שאתה אוהב. נכון. עכשיו, אם... וכאלה שסתם אתה רוצה איתם, רציתי להגיד לשתות בירה, אבל לשתות קולה. בסדר, אבל גם הם בדרך כלל... אם אתה מגדיר אותם כחברים שלך, אז אתה מתייחס להמלצות שלהם והם ידעו מה שאתה רואה. אבל זה צריך לבדוק את ה... זה כיוון אחד, יש לזה גם שם מקצועי לכיוון הזה, זה כיוון טוב מאוד. עד היום לא הצליחו לממש אותו בצורה שהסיפור הזה מצליח ברמה בינלאומית, בגלל זה עדיין יש את הבעיה הזאת. אבל זה מוביל אותנו לעוד נושא. כשאתה התחלת, מה הוא התחיל לדבר עליו? על ה-VOD, נכון? היכולת שלי, מה זה VOD? מה זה פלטפורמה VOD? וידאו און דימנד. אז יש פה שני דברים. ראשית, קודם כל, מישהו כאן לא יודע מה זה VOD? VOD, חבר'ה, פוקוס. VOD היא פלטפורמה שבה חברת טלוויזיה, החבר'ה האלה שאתם לא צופים בהם, אוקיי?
לוקחת את התוכן שלה, ובמקום להגיד, אנחנו נגיד לך מתי יש כל סוג של דבר בטלוויזיה, נותנים לאנשים את היכולת לבחור לבד מה הם רוצים לראות. בוויוד יש בעיה אחת מאוד גדולה, שבגלל בעיה שאתם צריכים לפתור אותה, אתם פתרתם בעיה מאוד מאוד משמעותית בתעשייה העולמית, בתעשייה העולמית. הבעיה הזאת היא המשך המשתמש. למה? כמה קליקים אתה צריך לעבור כדי להגיע ל-VOD של הוט? אוקיי, בוא נתחיל מהתחלה. כמה פעמים התחברתם ל-VOD של הוט וזה עבד? אחר כך, תראה, הלכתם, הוצאתם את הקאבר, חיברתם את הקאבר, קשרתם למוקד, עכשיו זה עובד. אחרי הסיפור, רק שנייה. הבעיה היותר משמעותית שקיימת שם, שיש, ככל שיש שם יותר תוכן, הרי מה המטרה של כולנו? שאנחנו נוכל לבחור מה אנחנו רוצים לראות, אז אנחנו רוצים שיש שם כמה שיותר וידאו. ככל שיש שם יותר תוכן, יהיה יותר ויותר קשה לעבור על התוכן הזה ולמצוא את הדברים שאנחנו רוצים לראות. כן. אפשר פעם אחת לעבור את כל הדרך העבודה של הקליפים ואנחנו צריכים לעשות שוב כאן בעמוד הראשי. נכון, זה כיוון אחד, לעשות פייבורט, כמו ב-Mode Browsing, כן. יש עוד אפשרות באינטרנט, באתר של קשת, יש שם את התוכן שיש שקשת משדרת. עכשיו, אם אתה רוצה לראות תוכנית ששודרה בטלוויזיה, אתה פשוט נכנס לאתר, ואתה יכול לראות דרך מחשב. נכון, אבל תחשוב על הצד, רק נקודה אחת למה שאתה אומר, זה דבר מאוד מאוד נכון, אבל אתה מתבסס פה על קטע שכולם רואים את הוידאו הזה, דרך האינטרנט, דרך ממשק שיש לו מקלדת מלאה, כמו המקלדת הזאת, אוקיי? אתם יכולים ממש להסתובב עם מקלדת וכו'. בהרבה מאוד טלוויזיות יש בעיה משמעותית, שלא רוצים לשים מקלדת ליד הטלוויזיה. רוצים לפתור את הבעיה יותר כדי שלט באיזושהי צורה, אוקיי? יכול להיות שאין, אבל ברמת העיקרון, יש כאן בעיה בקטע של הפייבורט, זה כיוון אחד טוב. איך עוד הייתם פותרים את זה? כן. ואני חושב שהתשובה לכך תהיה זה שכשחברות הענק האלה כמו גוגל או פייסבוק לומדות אותך, אז הם בעצם יכולו להציע לך תוכן שאתה תאהב ותרצה לראות, לפחות בהרבה יותר. זה מלאכותית שזה בדיוק. כן, אתה יודע מה אתה רוצה. אתה יכול להציג את התוכן לפי טאגים וקטגוריות שאתה מעוניין בו. הוא בעצם אומר שכשאתה נכנס עם הג'ימייל שלך, כשאתה מחפש בגוגל ואתה מחפש ביוטיוב, אני מחפש בגוגל ביטלס, פעם הראשונה שהגשתי ליוטיוב, הקליפ הראשון של הביטלס. ואז כשאני אעתיק את הטלוויזיה, הדבר הראשון שישאלו אותי, אם אתה רוצה לראות את ההופעה האחרונה של ביטלס, שיכנס לו עכשיו לביוטיוב. זה בעצם מה שאתה אומר. כן, זה גם שאתה עושה עוד שיבוב. זאת אומרת שבעצם החלום שלכם, אם אני מבין נכון, שיהיה לכם בול על הטלוויזיה. שוק שלי. ושיהיה את זה אבל מצד שגם הוא לא שווה כלום בלי מי על הדברים שיש ברשת. נכון. דבר אחרון שאני רוצה להעלות לכם למחשבה, קודם כל, כולכם אומרים, יש לי בלוג, ואני לא נכתוב עליכם, כי המשפט הזה שהחלום שלכם של גוגל בטלוויזיה, סידרתם לי כמה אלפי צפיות ככה. אני חושב שאני אבוא ואגיד א', כמה זה רעיון בסדר? אז מה אמרנו? או לעשות שזה הם. הדבר האחרון שאני רוצה להעלות לכם כנקודה למחשבה, זה הדבר הבא. כולם מדברים על וידאו באינטרנט, אבל להגיד לכם את האמת, באמת באמת באמת, אין לאף אחד טיפת מושג איך עושים מזה כסף. יפה.
פרסומות זה אחד הדרך הנכונה לפרסם על וידאו באינטרנט, זה דבר שהוא לא מפוצח. אפשר להגיד גם? כן. פרסומות, אם אתה רוצה להכניס פרסומת לתוך הוידאו, אין לך איזה משהו כמו רייזן שמשתמשים בו, אתה ללכת לאיזה גוף שישלם לך לפני זה. אתה לא יכול לקחת איזה צביעות או כזה, ובגלל זה אתה צריך להבטיח או להגיע לכמות מסוימת של צביעות בסרטון כדי לקבל כסף עליו. די, בעזרת השם הוא בתרצית כבר לא מזה. בעזרת השם, יש לזה בעזרת כמה מהניסים. כמה הרבה וכמה טוב, אבל כן. העניין שהדרך, לדעתי, הכי טובה כרגע זה לקחת את הסרטון ולהעביר את שאר התוכן שאתה רוצה להראות לגולש שבסך הכל הוא מחפש אותו אחרי שהוא מגיע לסרטון ביוטיוב לאתר אחר שבו אתה כן יכול לשים פרסומות בכל הסרטים. זאת אומרת, אתה אומר, בוא נשתמש בווידאו ואז במונח המקצועי הוא להשתמש בו כהוק מה שיתפוס את הצופים ואחר כך נעביר אותו למקום שיש בו פרסומות. זה נקודה מאוד רעיון מאוד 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 מעניין. תראו, אתם צריכים לדעת שהפרסומות שאתם רואים היום עם הטושיבה הכי אחד שיש. יש לי איזה בעיה משמעותית. יש שתי בעיות גדולות בקטע הזה. ראשית, התפיסה הזאת במונח המקצועי זה פרה-רול, מה שמתחיל לך, מה שמעצבן אותך לפני הוידאו, מיד-רול, מה שמעצבן אותך באמצע הוידאו, פוסט-רול, מה שאתה פשוט לא רואה. זה גישה טלוויזיונית. זה גישה שבאה מאוד בדיוק כמו פרסומות בטלוויזיה. תחזית מזג האוויר, אבל מונח ששנים רוב סיבה, אוקיי? זה בדיוק אותו רעיון. עכשיו, הדבר הזה לא עובד בווידאו באינטרנט, מכיוון שאם הקליפ, אם כל הקליפ שלכם הוא דקה וחצי, אם אתם שמים בספוט בטלוויזיה, פרסומת בטלוויזיה היא 30 שניות, אם על דקה וחצי תוכן שאתם רוצים לראות, שמים לכם חצי דקה של חיפושים, משה רבנו הולכת לאט לאט עם קולות של משחק כדורגל ברקע, העסק לא מחזיק מים. אבל אתה, אם הם מקליטים את ההרצאה שלך, שזה משפט מעניין של דקה וחצי, כאילו איזה קטע מעניין, ומאחוריך יש מסך גדול של טושיבה. יפה. עכשיו אתה מדבר כבר על דבר אחר שנקרא המונח המקצועי הוא product placement. אוקיי? אתה בא ואתה שם, אני עכשיו נמצא על הקריבים, לבוש בביקיני, לא אני ספציפית, אנחנו לא רוצים לדעת. ואני במקרה נפל לידי עדן שולטרס. תראו, הנקודה הזאת היא נקודה שעובדת, אבל היא נקודה שעובדת רק אם אני בא ועושה את זה בזמן שצילמתי את התוכן המקור. תחשבו על רעיונות ועל כיוונים שאני אוכל להעלות את תוכן וידאו שאני עשיתי לאתרים מסוימים ולהדליק פנימה באיזושהי דרך או פנימה או כמו שטיילט, בוא ניקח אנשים החוצה לעשות איזושהי סביבה שתאפשר לך בכל זאת לתת פרסומות לאנשים ותעשו משהו שהוא באמת יהיה מעניין ויותר מזה, תעשו משהו שלא יעצבן אתכם אתם הקהל שהכי מעניין את המפרסמים היום ותעשו משהו שלא יעצבן אתכם ושוב עסק של מיליארדי רגע, שאלות. יש לכם שאלות לכפיר? יכולת לכפיר? תיתן לי את הכתובת של הבלוג שלך. כן. רב דהיים לא פרום. תגיד להם. רב דהיים, פרם זה P-R-A-V-T-A. זה הבלוג שלך. זה מה זה הבא. זה מה זה הבא. זה מה זה הבא. שאלות. חבר'ה, אין לכם שאלות? מה קורה? נראה לי של הוידאו. רגע. תגיד להם מה הוא. יש אפשרות לקחת, מה אם יש לך, אתה רואה ביוטיוב סרטון, עכשיו יש אפשרות, לא יודע, פרסומת קטנה כזאת למעלה, או משהו כמובן, בקווים השחורים, כך שזה יהיה סוג של פרסום, זה יעזור לך זה פחות יפריע לצפה. יש דברים כאלה שמנסים לעשות אותם, בינתיים לא כך הצליחו לעשות את זה בצורה טובה, בעיקר מכיוון שרוב האנשים רואים תוכן עדיין לא במסך מלא, לא פותחים את כל הוידאו, אלא הוידאו משהו רואים די קטן, ואז כאילו מאוד קשה לראות את הפרטים בכל הדברים האלה שמנסים לדחוף מלמעלה ומלמטה. פופ-אפים כאלה? אבל אם תמצא דרך לעשות את זה בצורה שכן תעבוד, נגיד, אני סתם עכשיו זורק רעיונות, שזה יהיה משהו קטן, אבל אם אני אעבור עליו עם העכבר זה יגדל, אוקיי? אז זה מה שיכול לעבוד קצת יותר טוב. מצד שני, אני חושב על כל הפרסומות שאני רואה באתרים הישראלים, בא לי לצורך את הבן אדם שעשה את אתר נאנה, כי כמו שאתה עובר שם, קופצים עליי אנשים שקצים עליי איזה... עשיתי באיזשהו מקום מאמר שמפתחים סוג של, לא יודע, סוג של תוכנית שכנתה איתו בווידאו, אז אתה יכול לראות, נגיד, איפה השחקן קנה את הנעליים ברגע שאתה עובר עליו מהעכבר. הייפר-וידאו, של מייקרוסופט. יש כמה, יש כמה.
יש חברה ישראלית מאוד מאוד מעניינת שעושה את הדבר הזה, נקראת פליי מידיה, שעושה חלק מהטכנולוגיה, חברה שעושה דברים מגניבים. יש, אני לא אומר שזה טוב או רע, אני רק אומר שיש הרבה מאוד אנשים שאומרים, במילים יפות, תעזור אותי עם השחל, תן לי לראות את התוכן, אני לא רוצה, עכשיו אני רואה משחק הדורסל, אני לא באמת רוצה עכשיו ללחוץ על הנייקי ולראות איך לקרוא את התוכנית. יש כאלה שכן, אבל יש דעות מאוד חלוקות בקטע. עלה לי עוד רע, אני אומר. כן. בטיפול. זה יכול להיות גם משהו. תגיד את זה. לא, זה... טוב. יש אפשרות, נגיד, עם... לפרסומות בתחום העניין שלך. לדוגמה, אתה, לא יודע, אוהב ג'אדג'טים, אז ג'אדג' חדש, גאדג'ט חדש, יופיע לך פרסומת של ג'אדג' חדש. דברים כאלה, פשוט אתה פשוט מגדיר. לא, אתה יכול להגדיר את זה בפרסומת. כמו שמראש אני אבוא ואגיד אני אוהב גאדג'טים, ואז אני אומר וידאו, נכון? ואז אני אומר וידאו, יראה לי פרסומת לגאדג'טים. בדיוק. או שבצד אפילו, אצל גוגל, יש שם בצד הזה. נכון. אז... יש לי שאלה אחת, טכנית מאוד. יש אפשרות ביוטיוב, אחרי שאתה מעלה את זה, לא לשנות אותו? כי אי אפשר, הוא מסתיר אותו. צריך למחוק אותו. למחוק אותו, אבל לא חדש. זהו, אז בגלל זה, זה מאוד בעייתי, עד שגוגל יבנו את זה, עד שגוגל... כל שאר הצלה סרטונים, לא משנה מה יהיו, בטח כשאוויר. זאת אומרת, ייתנו את האפשרות או לשנות אותו, או להעלות תוכן בצד שאתה יכול גם להשאיר אותו כשיווקי. כברת אתה מאוד מוגבל, אלא אם כן אתה מתכנן אותו מראש. כן. למה שלא, למשל, הקריאטור, היוצר של הוידאו, הוא ייתן בעצם מין תגיות לוידאו, ובעצם לפי זה יוצפיעו פרסומות רלוונטיות. אתה בעצם נותן פרסומות רלוונטיות לתגיות של הוידאו. אבל מה הרציונל שלנו אחורה מה שאתה אומר? אם אני עכשיו באתי ועשיתי סרט וידאו על... יש שתי אופציות, אוקיי? אופציה אחת שעכשיו מי צופה וחיפשתי סרט וידאו על תסקויות של מכוניות נובוקס. מה יפרסמו לי שם? ביטוח חיים? אולי, אולי. אני בכוונה מציג את זה בצורה כזאת, כי הבעיות, מה שאני מציג עכשיו במשפט אחד, זה בעיות שמאוד מאוד קשות להרבה מאוד אנשים, אוקיי? או טיילים חדשים לאוטו או קריות אוויר, אוקיי? מצד שני, זה שאני בא ורואה עכשיו מכונית מרוץ מתרסקת, לאו דווקא אומר שיש לי איזשהו עניין במשהו שנמצא בתוך הקליפ הזה, חוץ מזה שאני אוהב לראות כדורי אש גדולים. כאילו... זה רעיון טוב, אבל יש לו הרבה מאוד... יש לו הרבה השלכות, אבל יכול להיות שהקריאטור יצר את זה כדי לתת מסר לכולם, כדי לשים חגורות בטיחות. ואז אני יודע, אז שברולט יגידו שהמכוניות שלהם הכי מאובטחות עם החגורות בטיחות שלהם. אפשר לעשות את זה אבל במוזיקה, רוב אלה שרואים מוזיקה באינטרנט רוצים לקנות את האלבום. נכון. בעיקר אם זה להקות רוק ומטאל. נכון. אז תמיד ירצו לקנות את זה. אז נגיד את הגיעות כאלה, תמיד יתנו את זה. כן. אני רוצה להגיד שהקטע של הוידאו, מה שכולם פה מתייחסים זה מה שמחוץ לוידאו. נכון. ומה שמחוץ לוידאו זה משהו שכאילו, א', ביוטיוב כבר עושים את זה, כבר שמים אדסנס שאמור להיות מותאם גם לוידאו, גם לתגיעות וגם לשם של הוידאו. אבל אני חושב שהדיון הזה זה משהו ש... זה הופך להיות כאילו דיון למחשבה איך גוגל יעשה כסף, ולא... אני רציתי להגיד לכם שהסיכום של ההרצאה הזאת זה אחד, כולם רוצים גוגל בטלוויזיה, שתיים, כולם רוצים גוגל נקודה, זאת אומרת, אף אחד כאן, מישהו פה מחפש ביאר? מישהו נראה, אתה מחפש ביאר? היה אצלי כאן שאלה, כן. אוקיי, יש לי, בואו נדבר שנייה על הקטע הוויראלי, הקטע הוויראלי זה דבר שמעיין הרבה מאוד אנשים. דני. אוקיי, עכשיו אני אגיד לכם ככה, אם הייתי יודע מה הופך סרטון וידאו לוויראלי, הדבר האחרון שהייתי עושה זה לבוא לכאן ולספר לכם. עם ירדן עכשיו. כאילו בלי בקריבי. היה בקריבי. עם הקריבי, עם הנד שוטרס ומשמי סביב. עכשיו ברצינות, תראו, לעשות סרט וויראלי, לעשות סרט וידאו וויראלי, זה כמו לעשות כל סוג תוכן אחר, שהוא טוב, זה אומנות. אני יכול להגיד לכם שיש שילוש קדוש של וידאו, במיוחד וידאו יוטיובי, שתופס, אוקיי? ומה שהחבר'ה האלה עשו זה בדיוק האנטיתזה לזה, וזה רק מראה שבכל תיאוריה יש מגבלות. טוב, בעצם אני אשים אתכם, רציתי להגיד שלוש קדוש, עכשיו זה ריבוע קדוש, אוקיי? ואז אני אכניס אתכם לסיפור הזה.
ארבעת הפרמטרים שקובעים, שבדרך כלל אתם רואים ברוב הווידאו הם הטובים, הם הדברים הבאים. קצר, תחת לשלוש דקות. שלוש דקות זה המון זמן. אתם יודעים אותם מהם. אתם האנשים שבסופו של דבר צורכים את החתיכות תוכן המאוד מאוד קטנות האלה, יחסית לסרט של שעה, שעה וחצי. מצחיק, צריך שיהיה בו איזשהו סוג של פאנץ', אוקיי? ועם בחורות שנראות ממש טוב. אוקיי? זה שלושת הדברים. או ריבוי גדולים של אש. או ריבוי גדולים של אש. זה שלושת הדברים, בתכל'ס, אם תסתכלו על רוב הדברים שהם מפיקים בצורה מסחרית, בדיוק ויראליים שהם מפיקים בצורה מסחרית, בדרך כלל יש את שלושת הפרמטרים האלה, בדרך כלל לפחות שניים מהם, אוקיי? יש את הדבר הרביעי, שזה מה שאנחנו האלה עושים, כמו שאתם מראים משהו מעשה מגניב. איך אתה מגדיר? זה לא משנה איך אתה מראה אותו, אם זה שלושה חבר'ה שיושבים לא מגולחים במשרד בעוד השרון ועושים אותם מסכים שהם קנו מאוד שנייה ושהם ממש נסגרה. אבל מה שהם עושים זה כזה מגניב שכולם רוצים לראות את זה, אוקיי? יש כל מיני וידאוים שאת פעם לבנת איתם שהם מראים איך פותחים קופסה של מחשב מק חדש. באמת, או של אסוס, כולם, זה מדהים ויש לזה המון צופים. אני אשאל אותו עכשיו, מה זה מגניב? אני תגיד לו עוד חמש דקות חוזר אליו. אני באמת, להגיד לכם, הלוואי, אני יודע מה מגניב אותי, אוקיי? השטויות שלהם מגניבות אותי, הווידאים האלה שפותחים מקים מגניבים אותי, כי אני מאוד אוהב מק. כל מיני טכנולוגיות שקשורות לוידאו מגניבות אותי, שיחות עם בימאים מגניבים אותי, אבל הכל שכל אחד מכיר דברים אחרים מגניבים אותי, אוקיי? אין מושג. זה הקושי העיקרי, אוקיי? לבוא ולהגדיר שוב פעם, אם אתם תבואו ותמצאו, מישהו מכם יישב ויעשה נוסחה מתמטית, שמה שאני מכניס מצד אחד יוצא מגניב בצד השני, אל תספרו אותה לאף אחד, תפתחו חברת הפקה ותהיו מיליארדרים. אבל זה לא רק מה שמגניב את זה, הוא לא חייב אפילו להגניב למי שרואה את זה, הוא חייב לתת לו את ההרגשה שמישהו ישלח לו את זה, כאילו... מגניב אותו. הוא לא אוהב את זה, הוא... זה לא יותר חמצה. נכון. חבר'ה, יש עוד שאלה אחת בלבד. מישהו שלא שאל, שרוצה לשאול שאלה, או מישהי אפילו, יש לי מישהו שאלה כאן? הוא לא אמר במה עושה. אתה שאלת כבר? אני לא זוכר. לא, לא שאלת. לא, רק הצבעה. לא, מה אתה עושה? קוראים לו כפיר, תגיד כפיר. אני עוסק בדבר הבא, יש לי חברה שנקראת פרטה מידיה, אני מתעסק בלנצל תכנים מהאינטרנט ואני מתעסק בלעזור לחברות להשתמש בכל הדברים המגניבים בתכלס כדי להגיע לאנשים כמוכם. חבר'ה, תודה רבה לכפיר פרטה.